דברי עכשיו ילדה, אני שומעת כל העולם מקשיב למלמולך. דברי מלאך שלי, אני יודעת שלא תמיד הקשיבו לקולך. דברו שפתיים יחפות, דברו עיניים, כל העולם חבקי את כל פחדיי בשתי ידייך, חבקי דובים גדולים מתוך שנתך. עולם חדש וטוב אני אתן לך, כבר במבט כחול את מגלה כמה חשוב לראות פתאום חצי ירח קורץ צהוב צהוב מתוך האפלה. תחת כל השמיים מול חופי הימים, שתי רגליים במים וגלים מפקים, ממרומי הגלבוע לרגליה תבוא, חצבים פורחים וציפורים אין ספור. הייתי בפריז וגם ברומא, ראיתי את שבעת פלאי תבל, בקוטב הצפוני וגם דרומה, אך אין מקום כמו ארץ ישראל. וכמו גלויות של נוף יפות, תמונות בזיכרוני עפות, כמו בעד עדשה של מצלמה, בתרמילי אותן אסע לכל מקום בכל מסע, קטעי פסיפס מתוך תמונה שלמה. שלום לך ארץ נהדרת, עבדך הדל נושא לך שיר מזמור, גם אם לעתים נודד אני על דרך, מה טוב לנדוד אך Say
לעשות חיים, אז נכון שהוא ממני לגמרי אחר, אבל כזה חבר איך אפשר לוותר? יש לי חברה שחורה שתהיה תמיד שמח, שלעולם לא תפסיק לשיר, שתמיד תמשיך לגדול, ושתמיד תישאר צעיר, שתמיד תלך קדימה, ושלא תאבד תקווה, שתדע שלום וטוב, ושתמצא את האהבה. בואנה שתשכיל לחיות ביחד ולהישאר חופשי, ושתוכל למצוא תועלת גם במצבים קשים, שתמיד תישאר צנוע, ושתמיד תהיה בריא, ושתצליח שחייך לא יהיו לריק, שיהיה לך טוב, שתספיק לאהוב. יום הולדת, חוגגים לי יום הולדת, מה קיבלתי? יום הולדת, גדלתי יום הולדת. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. בדיוק היום לפני כמה שנים יצאתי מהבטן ישר לעניינים, הולך להיות לי יום הולדת מדהים, מזל טוב מערוץ הילדים. זה היום שלי אז תפריעו לי, מתנות אליי לא הבאתם? ביי! תגידו לכולם היום זה יום מושלם, אני הרבה יותר גדול משהייתי אתמול. משחק מיוחד, אני מלכה ליום אחד, יש לי עקרונות, אני אוהבת מתנות, אל תיגע לי בעוגה לי, עושה את מה שבא לי, זה היום שלי, מה מזל טוב לי. בדיוק היום לפני כמה שנים יצאתי